כל השני אהב רק אותך, רוצה לעבוד. אם היא תגיד לך סבבה, וגם אני אוהבת עוד. אז מה, אוהבים אותי? עכשיו, הבן אדם רוצה להרגיש שאוהבים רק אותו. כי אם היא תגיד לך, אני אוהבת אותך כמו את כולם, אני אוהבת אותך כמו שאוהבת השכן, אז מה עשינו בזה? לא, סתם שעמם. אין מושג אהבה בעצם. לא, יש אהבה, אבל זה לא בדיוק אהבה כבר. סתם. זה לא סתם, אל תגידי, תקשיבי. אם את אומרת סתם, את לא תביני את הסד השני. זה לא סתם, יש לזה גם פריבילגיה. גם לאהוב את כולם בלי תנאים, זה גם כן בונוס, זה לא לזלזל בזה. אבל אהבה זה לא המילה, זה מה שמרגישים מבפנים, שאתה מדבר עם בן אדם. אני רוצה להגיד לך משהו, יש פה... מה אתה אומר? שזה לא קשור למילים. בן אדם מרגיש אם אתה אוהב אותו, שונא אותו, אם יש בן חכה שיהיה טוב או לא. אתה מרגיש את זה. הוא יכול להגיד לך שהוא לא אוהב אותך, ובכל זאת אתה מרגיש שהוא אוהב אותך. תראה, תקשיב שנייה אחת, תקשיב. אני מבין מה אתה אומר. הוא אומר... אתה מרגיש, אתה מרגיש, אתה אוהב, אתה מרגיש, אתה שונא, אתה זורם ממה שאתה מרגיש בעיקרון, אוקיי? לא, אני, מה זה זורם ממה שאתה מרגיש? לא, אם אתה מרגיש שאתה אוהב, אז אתה אוהב, אתה מרגיש שאתה לא אוהב, לא אוהב, אה? אני מרגיש, אם אני מתקל, אני מרגיש מאוהב אותי, אני שונא. תראה, אני רציתי, אמרתי את זה גם פעם קודמת, יש בעיקרון שתי נקודות מבט. יש נקודת מבט, אני עושה מה שאני מרגיש, ויש נקודת מבט, אני גורם לעצמי מה להרגיש, אני מחליט מה אני ארגיש, ואני מכריח את עצמי להרגיש. עכשיו, אתה יכול להגיד שזה לא טוב. אבל יש גם נקודת מבט כזאת שאומרים לך, אתה רוצה לאהוב, תתאמץ. תכריח את עצמך לאהוב. זה לא נכון, כי אהבה, אם אתה מכריח את עצמך לאהוב, זה לא. אולי כן, אולי כן. כי אהבה אמיתית זה אהבה שאתה לא מכריח את עצמך, אתה אוהב בלי סיבה. אתה לא אוהב... אבל אם זה בלי סיבה, אתה לא יכול לאהוב דבר אחד יותר מדבר אחר, אז באנו דרך פעמים. אה? אם זה בלי שום סיבה, אז אתה לא יכול לאהוב דבר אחד יותר מדבר אחר. זה לא נכון. אתה אומר בלי סיבה... אני יכול לאהוב אותו יותר בלי סיבה. ולמשל, אם אני אוהב אותה עם סיבה, לא יודע מה, בגלל ש... אתה אוהב אותה בלי סיבה. תענה לי למה שאני שואל בבקשה, אתה אוהב אותה בלי סיבה? אני נמצא עם... אתה אוהב אותה? בוא נלך, אתה אוהב אותה? לא, אני אגיד לך. מה מצחיק? לא מצחיק, דבר איתי, דבר איתי, בוא נהיה פרקטים, אתה אוהב אותה? כן, לא שחור לבן. לך. תגיד לי. אני נמצא... כרגע אני... אני נמצא ב... אתה חש כלפי אהבה כלשהי? יש לי אהבה כלשהי. יפה, עכשיו. ברור, אתה אומר, לאהוב אותה זה מילה גדולה. יש אהבה כלשהי, יש שם, ולמה אתה אוהב אותה? ואני מרגיש את כמות אהבה שיש לי. סבבה, סבבה. ואני יודע איפה היא הייתה באהבה. למה אתה אוהב אותה? למה אתה אוהב אותה? לא, בכלשהי. בגלל שהיא אוהבת אותי. אז אם היא לא תאהב אותך, אתה אוהב אותה? לא, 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 יש הבדל, זה לא עם תנאי. אני לא בגלל שאוהבת אותי מבחינת המילים, אלא בגלל שאני מרגיש את האהבה שלה יש אליי. ואם לא תרגיש את האהבה שלה אליך, לא תאהב אותה? מן הסתם, לא יהיה חיבור. למה, למה, למה? יכול להיות, הנה היא קודם אומרה שכשלא אוהבים אותה מתחילה לאהוב? לא, אבל זה, היא לא יכולה... לא משנה, לא משנה, אבל זה נקרא לאהוב עם תנאים. היא לא מתחילה לאהוב. היא מתחילה, היא פשוט בגלל החוסר שלה, זאת אומרת שהיא בבאסה שלא אוהבי, אז עכשיו היא דווקא רוצה. אני מכיר את המקום הזה גם כן. זה לא מקום, זה לא מקום של אהבה. זה מקום אחר, שדווקא בגלל שלא, אז עכשיו אני אעשית כדי להראות שאוהבים אותי וכן רוצים אותי. אני יודע גם את המקום הזה. אני הסברתי את זה הרבה פעמים. יש בן אדם שאומר, אני יושב על הגדר, מה שבא ברוך הבא, אני כמו טיפה בנהר, קחו את הספר ותקראו את כל הסיסמאות, תלבישו אותם על הבן אדם, ואז הוא יש לו ענווה, הוא לא מפריע למציאות, הוא בהרמוניה, בלה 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 בלה, בסדר? זה אחד. יש את ההיפוך. ההיפוך אומר, לא אכפת לי מה המציאות רוצה, מה שאני רוצה זה להחליט. אם אני רוצה לאהוב אותה, אני אוהב אותה גם במציאות, תגרום לי לשנוא אותה. הכוונה היא לא כזו, לא בזה ולא בזה. אני אסביר לך מה אני מנסה לומר. אני מנסה לומר שהטווח הרגשי הוא מצומצם כשבן אדם לא נוקט עמדה. אז אני אומר ש... אתה לא יכול גם לנקוט עמדה, כי אם אתה נוקט עמדה, האגו שלך נוקט עמדה. נכון, האגו. ואז אתה אוכל כאפה, כי המציאות לא מסתדרת כמו שאתה רוצה. נכון, אני מסכים לך. אבל אם אתה אוהב באמת, כאילו, כמו שאתה אומר עד הסוף, אז גם אם לא בא לך, אם הבן אדם לא רוצה אותך, אתה גם מתוך האהבה שלך משחרר אותו, כי אתה שלם עם כל מה שקורה איתו עד הסוף. אבל אני מסכים, כל מה שאתה אומר אני מסכים. כל מה שאתה אומר אני מסכים. אני אסביר לך, אני אסביר לך. אני רק אומר דבר אחד, שלפעמים יש בן אדם, לדוגמה, שיש לו בעיה נפשית, נניח, נגיד שזה בעיה נפשית, שאומר, אני רוצה להרגיש שאוהבים אותי, אוקיי? כך הוא רוצה, עד כאן הבנו, הוא לא אוהב את עצמו והוא רוצה שאוהבו אותו, עד כאן מקובל, יכול להיות, יכול להיות עכשיו. אבל הוא אומר, אני רוצה שתראה לי שאתה אוהב רק אותי, רק אותי, למה? כי אם אתה אוהב את כולם, אז אני כבר לא מיוחד. אז זה בעיה שלו. נכון, נכון, אבל זה בעיה שלך, אם אתה רוצה שהוא ירצה אותך ואתה לא מוכן לתת לו את זה. בסדר, אז בסדר, בסדר, בסדר. אתה רואה שזה לא מתאים. נכון, נכון. כי הרצון שלו מכניס אותי לבית כלא. נכון,
נכון, נכון, יפה, נכון, אתה צודק. נכון, זה אהבה אמיתית, ושאתה מוכן להיכנס לבית כלא למען מישהו, נכון? מתי שאתה אוהב, אתה רוצה מישהו בגלל... תראה, אני רוצה להסביר משהו, רוצה להסביר משהו. את חייבת להבין את ההיפוך. הוא אומר משהו נכון, מה פתאום שאני אוהב רק אותך? מה פתאום שאני מלל את עצמי? איזה סיבה? נכון, הוא צודק. ואני מאחל לך שגם את צריכה לראות את הדברים בנקודת שלו. שיהיה לך גם את הפרספקטיבה הזאת. אבל מצד שני, יש גם את ההיפוך. אתה שומע גם אתה? עכשיו, הבחורה נגיד רוצה שתגיד לה שהיא יפה. אבל אם אתה יוצא עם עוד 10 בחורות, אז מה בעצם אתה אומר? את יפה, אבל גם היא יפה. לא, שמעת למה אני מתכוון? שמעת למה אני מתכוון? לא משנה, לא משנה, לא משנה, לא משנה. עושה עם אחת יפה, אחת מוכרת. תקשיבו, יש בחור שקוראים לו אלוהים. בסדר? עכשיו, מה מייחד את אלוהים? מה שמייחד את אלוהים זה שיש רק אחד כמו. לא, מה שמייחד את אלוהים זה שיש רק אחד כמו. בסדר? אין שניים כמו אחד, כי אם יש שניים זה לא אלוהים. עכשיו, מה אלוהים מייצג? אלוהים מייצג את המקום שאני בעל כל הכוחות, ואני, רק אני שווה, רק אני חזק. עכשיו, הבן אדם רוצה להרגיש אלוהים. הוא רוצה שאתה תגרום לו להרגיש שהוא אלוהים. הוא רוצה שתגרום לו להרגיש שהוא ממלא לך את כל הצרכים שלך. מי ממלא לך את כל הצרכים? אלוהים, נכון? הוא רוצה שתגרום לו להרגיש שהוא אלוהים. עכשיו, נגיד שבן אדם נמצא בקשר עם אלוהים, אין לו חסרונות, כי אתה מיוחד עם השלמות. אבל אני רוצה שתגרום לי להרגיש שאני אלוהים. מה זאת אומרת שאני אלוהים? הכוונה היא שכל צרכיך וחסרונותיך וזה יתמלאו מזה שאתה יודע על קיומי. אתה אפילו לא הייתי, רק יודע. איך שאתה יודע שאני קיים, זה מילא לך את כל הצרכים. עכשיו, הבן אדם רוצה להרגיש ייחודי, רוצה בלעדיות. אם אתה אוהב באופן... עכשיו, יש פה מה שאני מנסה להסביר, יש פה את שני הצדדים, כי אתה באמת מוותר על החופש שלך, זה נכון. אבל בצד שני, בזכות זה, או לחובת זה יש את החיים בעולם. בזכות זה, תראה, בזכות זה שבן אדם מוותר על החופש שלו, בזכות זה הוא גם סובל. כי אם הוא מלכתחיל היה אומר, אני לא מוכן להתאהב בשום דבר באופן טוטלי, אז הוא גם לא יכול לסבול אחר כך. אבל מצד שני, יש גם את הפריבילגיה של לאהוב באופן טוטלי. אבל... עכשיו, רגע, עכשיו שנייה, עכשיו אני רוצה להגיד משהו, עכשיו. עכשיו בוא נדבר עלייך קודם. אמרנו, הרצון להיות לבד, הרצון להיות ביחד, או במילים אחרות, למה שאני מוכנה לוותר על חסרונות של מישהו? בסדר, זה קשור, עכשיו תסתכלי. הרצון להיות לבד הוא נובע, מלמה אני צריכה להתחייב? למה אני צריכה דווקא אותו? מה יש בו? מה עכשיו אני צריכה דווקא אותו? אכפת לי... בואו, להסתרף בשביל באש? לא, אז זה עצמו השריפה באש. זאת אומרת, רק אותו, וזה עצמו שרף את עצמך באש, כי בעצם אמרת, לא מישהו אחר. זה מה? בחוויה, בחוויה. מה יכול לקרוא לי באמת? גילה, כשאת ממש אוהבת מישהו, ממילא את פחות נהנת של בלעדיו. למה לי להמלט את עצמי? למה לי להיכנס לתהליך שבסוף יגרום לי להרגיש רע מזה שאני לבד? הרי אני לא תמיד ביחד, נכון? לפעמים אני לבד. אז למה שאני ארגיש רע? אני כל כך אוהב אותו שאני ארגיש רע מזה שאני לבד. מה פתאום? עכשיו, שזה גם נכון. גם זה נכון. אבל יש גם... אז למה בכל זאת את רוצה את הזוגיות? אז למה את רוצה זוגיות? כי יש גם יתרונות באהבה מוגדרת. גם בזה יש יתרונות. ונכון שיש לזה גם עלויות, ומצד אחד העלויות הן מאוד רעות, מצד שני הן גם מאוד טובות, כי אז הן הופכות את הזוגיות לעוד יותר מעניינת. זה מה שאומר, זה ריבוי של שלמות, יש לי שלמות משהו, נכון שמושלם לי לבד, עכשיו יותר מושלם לי, עוד יותר ביחד. עכשיו, אם את ניגשת לזוגיות במקום כזה, אז בעצם יותר קל לך להתמודד עם החסרונות שלו. כאילו, אם את ניגשת לזוגיות במקום של אני רוצה את החופש שלי, ואני רוצה לחשוב שאני מושלמת, במקום של אהבה עצמית, אז זה דופק לך את הזוגיות, כי במקום של אהבה עצמית, זה בכלל קונטרסט של הזוגיות. כי אהבה עצמית פירושו אני מושלמת איך שאני לבד. עכשיו, אז, וזה נכון שגם צריך את זה. אבל אם את הולכת לזוגיות מהמקום של אני מושלמת איך שאני לבד, אז אי אפשר זוגיות. כן, אבל לא רק זה, גם למה שאני אהיה מוכנה להתפשר? למה שאני מוכנה לשנות? למה שאני מוכנה להתאמץ? הרי אני מושלמת איך שאני, למה שאני אסבול? אבל יש את ההיפוך. אם את הולכת לסוגיות מתוך מקום שאת אומרת, אני מוותרת על המחשבה שאומרת שאני מושלמת, למען זה שתהיה לי אהבה מוגדרת, שזה בעצם לשאול למה שאני ארצה כזה דבר, בסדר? זה כמו לשאול למה לאכול, למה לעבוד, למה לחיות, זאת אותו שאלה, אוקיי? אבל אם את הולכת במקום הזה, אז ברגע שיש חיסרון, את לא מפחדת ממנו. כי וואלה, כי זה בדיוק מה שאני... כי זה בדיוק, הנה, זאת ההזדמנות. כי אם לא היה שום חיסרון, זה גם לא היה זוגיות. כאילו כשאת רואה את החיסרון, את יכולה לראות אותו כהזדמנות, את יכולה לראות אותו כמכשול.
שאלה באיזה צד הגעת לשם. אם את מגיעה במקום שרוצה חופש, שרוצה אהבה עצמית ללא תנאים, אז למה שאני אתפשר על חיסרון? לא רוצה שום חיסרון. אבל אם את מגיעה במקום של טוב לי עם עצמי, ועכשיו מסיבה כזו או אחרת, אני רוצה לצמצם את עצמי, ולהגיד שלא טוב לי עם עצמי, כדי ליצור משהו חדש נוסף, אז ברגע שיש חיסרון, את לא מפחדת ממנו. מה הבנתם? מה את הבנת? שיש את המקום של זאת אומרת, יש את ההסתכלות על המקום הזה של החופש, ובעצם אני רוצה להיות חופשייה ולעשות מה שבא לי ולהרגיש מה שבא לי וטוב לי עם עצמי בכל מקום. אני מושלמת איך שאני, ולכן אני לעולם לא אשתנה, וכל אחד מושלם איך שהוא, וגם הוא לא צריך להשתנות עבורי, ואז נגמר הזוגיות, כי כולם מושלמים ואתה מושלם אין זוגיות. כן, אז אין זוגיות, יש לך זוגיות עם עצמך בעצם, ואתה גם לא צריך... לא, וגם עם כולם, אבל זה כבר לא יותר ממשהו ממשהו. לא, ויש את המקום הזה של בן אדם שבאמת, זאת אומרת, הוא מבין שהוא בעצם, כדי להיות בזוגיות, הוא מצמצם את עצמו, ובעצם מחסיר מעצמו את ההנאה של החופש כביכול. הוא מבטר על החופש, הוא מבטר על זה, ובעצם נמצא שם ומוכן לסבול למען זה, ואפילו נהנה מהסבל. את יודעת שבאת יודעת. כשאתה מבטר למען משהו, אז הצד השני, היתרון גדל, אבל יותר חזק. וגם החיסרון, וגם החיסרון, כי ויתרת על משהו. זאת אומרת שאני בעיקרון יכולתי ליהנות לראות סרט לבד, והכל טוב יפה, ואז אני אומר, לא, אני רוצה לראות סרט כתף, ואז אני אהנה יותר, אז עכשיו כשאני רואה סרט לבד, אני קצת מצטמצם, הנאה שאני מצטמצם. ואז הצמח של הרגשות... אני חושב, וואלה, איזה כיף היה מיום. עכשיו תבין, זה כמו להצמיד לעצמך אקדח לרקה, כי אתה בעצם מאיים על עצמך שאם ייפרדו ממך, אתה תהיה לך רע. ואם אני אצטרך סתם, אני הולך לראות את הסרט לבד, זה יהיה לי פחות טוב. עכשיו יבוא בן אדם, עכשיו תקשיבו. אתה מוכן למקום הזה. אבל יבוא בן אדם ויגיד, בוא נעשה טריק. בוא נעשה שאני אקשר רגשית, אבל אם תיפרד ממני, בשנייה אחת אני אהיה בטוב לי בלבד. אבל זה לא באמת עובד ככה. נכון? הבנתם מה אמרתי? טריק? כן, כן. אבל נעשה טריק, אוקיי, אני אקשר, ואם לא, אז בשנייה אחת אני בחוץ. אז זה אומר שלא הייתה שם באמת. וכמו לנסות לשחות, לא, אולי היה שם באמת. לא, בוא נסביר למה זה לא אפשרי. אז איך הוא בשנייה אחת יוזם את זה? לא, אני אסביר לך למה זה לא אפשרי. אני אסביר לך למה זה לא אפשרי. אני אסביר למה זה לא אפשרי. מה לא אפשרי? בן אדם יכול להגיד, אני אסביר מהתחלה, בן אדם יכול להגיד, תראה, אני חי את הרגע. לא, אחרת. אני אתאהב, אוקיי? ואם אני אפרד, אז אני בשנייה אחת אחיה את הרגע, ועכשיו אני ברגע הנוכחי, ואני לבד וטוב לי לבד. לכאורה, אז אפשר, הנה, מצאנו על הטריק. גם ילך במחויבות. אבל יש לכם... לא, אז עושים את זה, אי אפשר לעשות את זה. אסביר גם למה אי אפשר. אסביר למה אי אפשר. אבל... באופן מוחלט זה לא משנה אם אפשר או אי אפשר. באופן יחסי אי אפשר, אסביר למה. זה שני מצבי תודעה שונים. יש מצב תודעתי שאומר, אני מחובר למה שקורה ברגע הזה, ולא אכפת לי מהו. יש מצב שאומר, לא אכפת לי מה קורה ברגע הזה, אני מחובר למה שאני רוצה שיקרה ברגע הזה. שני מצבים הפוכים. אחד אומר, לא אכפת לי מה קורה כרגע, אני ברגע הזה. אני זורם מה שקורה, אין לי רצון, מה שקורה קורה. יש הפוך, לא אכפת לי מה קורה, מה שחשוב, מה שאני רוצה. עכשיו, מה זה זוגיות? עכשיו, מתי הזוגיות נמדדת כשאתה בזוגיות? כשלא קורה מה שאתה רוצה, ואתה שם בגלל שזה מה שאתה רוצה, ולא קורה. ואת, אם בן אדם יהיה בפרספקטיבה של, אני חי את הרגע, אם אני רוצה לי שם, אני לא רוצה לי לא שם, אז הזוגיות שלו טיק-טק מתפרקת בחיכוך הראשון. מה זה זוגיות? שאתה אומר, לא, לא אכפת לי מה קורה כרגע, אני לא זורג מהרגע, אני אהיה פה, למרות שלא טוב לי כרגע בשביל הרגע הבא, או בגלל הרגע הקודם. זאת אומרת, זוגיות פירושו, קשר רגשי פירושו, שאני לא חי את הרגע, שאני כרגע נמצא פה למרות שרע לי, בגלל מה שאני רוצה שיהיה מחר, או בגלל מה שהיה לי אתמול, לא בגלל שאתמול היה לי טוב, בגלל שאני רוצה מחר, לכן אני מוותר על הרגע. זאת אומרת, זה מצב תודעתי אחר. עכשיו, כשאתה במצב תודעתי הזה, זה נקרא לי קשר רגשית, ואז אם מנתקים לך את הקשר, אז אתה בעצם צריך לעבור למצב תודעתי חדש של לא אכפת לי מה היה ויהיה, אכפת לי מה כרגע. אבל זה קונטרסטים, זה לא אותו דבר, אתה לא יכול להיות אותו דבר. אבל סוויצ'ינג משני המצבים. אתה יכול, אבל... לפני הפרדה. עוד לפני הפרדה, אתה כל הזמן עובר ממצב. אבל אז, השאלה כמה אתה שם. שאלה כמה אתה שם. אז אתה בזרימה, שזה בסדר. לא, רגע שם, גם נהנית גם השירות, ורגע חוזרת לה. אני אתן לך דוגמה, נגיד שאתה בתוך קשר רגשי, נגיד שאתה בתוך מערכת יחסים, והבת זוג שלך קורמת לך להרגיש רק כאילו אתה לבד. עכשיו אם אתה תלך למצב התודעתי שאומר לא אכפת לי שאני לבד, יתנתק את זוגיות.
אבל בתוך זוגיות, גם אם גורם לך להרגיש אותה לבד, אתה מנסה לבנות את זה. אז זה בעצם...